ברכבת ונסענו. ודודה ציפורה, מי עזר לאמא? לא, כולנו עזרנו. לא היה, אני לא זוכרת בכלל כמה. ואמא ואבא לא היו צריכים עזרה, כי הם לא היו זקנים כל כך, אבל היו לנו חבילות, סחבנו חבילות, אוכל, בגדים. מה אמרו לכם? לאן הולכים? לעבודה. מחנה עבודה? כן. שום דבר לא ידענו. כלום לא ידענו. אנחנו לא ידענו באומה. שמעתם את השם אושוויץ לפני זה? לא ידענו כלום. אף פעם. עד שלא הגענו לאושוויץ וידענו שקיים אושוויץ בעולם. לא ידענו, לא אמרו. וכמה זמן היה נסיעה מכיס לאושוויץ? אני לא זוכרת בדיוק. אני רק יודעת שהגענו ערב שבועות לאושוויץ. זה כבר היה בלי מזוודות, או שעם? לא, המזוודות היו ברכבת. עם האוכל שהיה לכם? הכל היה ברכבת. אז אכלתם בדרך מהאוכל הזה כאילו? כן, בטח. הייתם כמה אנשים בקרון, הרבה מאוד לא צופים? אי אפשר. 70, 80, 100. אי אפשר לזכור כמה, היינו הרבה אנשים. וזה היה קרון כאילו... קרון בהמות. קרון מסע. קרון בהמות, כן. ושם הכניסו כל אחד עם האוכל שלו, עם הזה? הכל שם. ולא יצאתם משם כל הדרך? לא יצאנו, לא. אוויר? אוויר היה איזה חלום קטנצ'יק כזה עם סרגים. מישהו ניסה, מישהו צעק, מישהו בכה? לא, לא. אני לא לא היה מה זוכרת לבכות. בכו על הגורל של היהודים, אבל לצעוק לעזרה לא היה. עוד לא הרגישו, אבל מה בדיוק הולך לא להיות? ידענו כלום. למזלנו, בקרוב שלנו לא היו מתים. אני לא זוכרת לא, אבל היו בקרנות אחרות היו הרבה מתים. רגע, הייתם בדרך כמה ימים? לא זוכרים בדיוק. אבל הייתם בדרך כמה ימים לפחות. לילות, ימים, נשארתם בדרך. כן, היינו ברכבת, לא והרכבת נסעה כל הזמן. יצאנו, לא נתנו לצאת בכלל. שירה? כן, מי שר? אף אחד לא שר. מי שר? כן, שרו שהגענו שכבר הגיעו לאושוויץ, אז היו ששרו אני מאמין. אני מאמין. כן. הייתם כל המשפחה ביחד, כאילו אמא אנחנו ואבא? היינו ביחד, והיו הרבה משפחות. מי בדיוק היה? שניכם? אנחנו ואבא ואמא. אמא, אבא, והיה עוד מישהו, לא? לא. וכל הגטו אבל היה ברכבת הזאת. כל ה... והיו הרבה מהגטו. שהכרתם. אנחנו הגענו עם היהודים מבודפשט. הגעתם לאושוויץ ביום או בלילה? היום. ב-11 ביום לפני הצהריים. היום הגענו. שזה היה ערב שבועות. ערב שבוע. שבת בבוקר. ושם זה היה ככה. אמא, זכרונו לברכה, היא הלא מאוד הקפידה על הדברים הדתיים. ואז היא הלכה לדלת לחפש עוד קצת מים לטול ידיים. ומצאה עוד בדלי טיפת מים. באותו רגע, זה היה שהרכבת נעצרה כבר. באותו רגע פתח יהודי פולני שהוא כבר היה במחנה, פתח 5 סנטי את הדלתות, כי הם חיכו את הטרנספורטים להוריק את כל הדברים מה שהיו בקרונות. ואמר ככה לאמא. Jeden, Alte mit Jünger sollen sich zu zerteilen. Nicht gehen zusammen, der Alte soll nicht gehen mit der Jünger. Wie immer שמעתי. יותר לא אמר, אבל לאמא זה היה מספיק. היא חזרה ואמרה שצריך להתלבש, להתכונן לרדת. אז ירדנו. את אבא לא ראינו כבר מרגע הראשון שירדנו, לא ראינו את אבא. מהרגע שירדתם? מרגע שירדנו לא ראינו את אבא. את אמא ראינו, כי היא הלכה איתנו. עוד ברכבת, שרה החליפה עם אמא נעליים, כי לאמא היו נעליים חצאיות, ובדרך כלל היא הלכה עם גבוהות, שלא יהיה לה קשה, שיהיה לה קל ללכת. אז היא נתנה לה את הנעליים. וירדנו, ומנגלה עמד שם. רגע, לפני זה. את זוכרת מה אמא אמרה לכם? ממש ביידיש? אני אגיד. מה? מנגלה עמד שם כבר עם רגל אחת על האבן ורגל אחת למטה ועם המקל הגומי הזה ביד וצעק שמאל ימין. rechts, links, rechts, links. ההורים והנשים הצעירות עם ילדים קטנים הלכו links ואנחנו rechts. Du sind wir zurück für den Rakete und du ist gestanden Mengele. Gewinn am Schulasch. Adurem sind gegangen der Front zum Gas
Die Männer haben wir nicht gesehen. אבל אני עוד נשארתי רגע ליד אמא, לא רחוק, ואמרתי לה, אמא בואי איתנו, אנחנו נעזור לך. אז היא אמרה ככה, ביידיש. Ich habe mein Leben gehabt, ihr seid jung, ihr dürft leben, ihr werdet leben, ihr geht sich weg für mich. הבנתם? והברכה שלה החזיקה אותנו כנראה כל הזמן. זה היה הרגע שהיא דחפה אתכם. זה היה רגע, ואחרי זה רצנו ימינה, כי מנגל צעק, שמאל ימין. הסתכלתם אחריה? הסתכלתי כאילו מפה עד מעבר על הרחוב. 15 מטר, 20 מטר, שעוד ראינו אותה, היא עמדה והסתכלה אחרינו, וזו הייתה, הסתכלה אחריהם, וזו הייתה התמונה האחרונה שראינו אותה, ואת התמונה הזאת לא יכולים לשכוח. ידעתם לאן היא הולכת? לאן לוקחים? לא, איפה? לא ידענו, אנחנו לא ידענו שום דבר. לפני כן, שהלכנו בשורות, אז ראינו המון אנשים בלי שרות, מגולחות. ולא הבנתם ממה? ולא, חשבתי, זה משוגעים. וביקשו לחם, תנו לי חתיכת לחם, תנו לי חתיכת לחם. לא היה לנו כבר לחם. ולא ידענו למה הם מבקשים לחם. אבל אנחנו רצנו, כי גירשו אותנו, אז היה זה יותר קרוב נראה. איזה אסם? הברק הגדול, שאנחנו הלכנו להתרחץ, היה שמה, כן. שמה רחוק. ואתם הייתם בבירקנאו ושם אתכם בתור הבלוק הזה. הבלוק הזה הגדול ענקי, ושם נתנו לנו אחר כך חתיכת לחם. רגע, אנחנו רצים קדימה. רגע, לאט. אני זה אנסה... לספר, כי באמת שכחנו. רגע. יש כמה דברים שצריכות שלכם להבין. אנחנו שומעים אתכם, אנחנו מכירים אתכם טוב מאוד, ולנו זה מאוד מרגש לשמוע את הדברים האלה. הילדים שלנו יכירו אתכם פחות, והילדים שלהם הרבה פחות, וזה גם בשבילם. אתם רצים עכשיו, ואנחנו רוצים להבין גם קצת מהתחושות שלכם,